שלום לכולם וברוכים הבאים לפתגם היומי, אני נאור כהן ובפלייליסט הזה, בסרטונים האלה של הפתגמים היומיים, אני מנסה להנחיל לכם גם תרבות וגם שפה. הפתגמים האלה יעזרו לכם בעולם העסקי ובעולם הביטחוני להשיג יותר לקוחות, לשווק יותר טוב, לעשות טקטיקה ואסטרטגיה מאוד מאוד נכונים. ובעולם הביטחוני, אם זה לגייס, להפעיל, לדובב, את כל מה שאתם צריכים, זה מאוד מאוד יעזור לכם להכיר את הצד השני ולשלוף מכך פירות, win-win situation. אז בואו ניכנס לפתגם, רק לפני זה מאוד מאוד חשוב לי שתירשמו לערוץ, תלחצו גם על הפעמון כדי שתקבלו התראות על השיעורים המדהימים האלה, המחכימים, הם באמת מלאים בערך, ותפיצו לחברים שמתעניינים בערבית, בשפה ערבית, תרבות ערבית, מתגייסים לכוחות הביטחון, עובדים בעולם העסקי, הכלכלי, מול המגזר הערבי ודוברי הערבית, זה מאוד מאוד יעזור להם, אני מודה לכם מראש. אז הפתגם היומי. לאו שפת ג'מל חדיבתו, כאן ווקה וקסר רכבתו. לאו שפת ג'מל חדיבתו, כאן ווקה וקסר רכבתו. אז אתם מכירים פה בטוח, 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 איזה מילה אחת, ג'מל, ג'מל זה גמל, נכון מאוד, חיה בשם גמל, וקסר, אני פחות או יותר, זה מילה שהיא מאוד נפוצה, קסר זה שבר, לשבור, שבירה, נכון מאוד, זה מהשורש הזה. אז מה אומר הפתגם הזה ומתי אנחנו אומרים? אז לו היה הגמל, רואה את דבשתו, היה נופל ושובר את מפרקתו. נכון מאוד. כביכול, אם הגמל היה יכול להסתכל אחורה והיה מגלה לפתע שיש לו את הדבשת, היה נופל ושובר את המפרקת. מתי אנחנו אומרים את זה? זה כאשר אדם הוא אוהב להסתכל על מומים, על בעיות, על פגמים של אנשים אחרים. וואלה, ראית את זה, איך הוא מדבר, אין לו, הוא לא יודע לשים נקודה, הוא לא יודע אותיות איתן, ראית את הרכב שלו, זה רכב שבור, הוא רק מדבר על כולם, על עצמו הוא מושלם. אז הביאו פה ביטוי ודימוי, הגמל, זו חיה, ספינת המדבר, מאוד מאוד מהותית מההוואי, מהתרבות הערבית המוסלמית פה במזרח התיכון, לכן יש הרבה מאוד פתגמים על גמל, בסדר? אל תיבהלו, זה לא שיש להם איזה חיבה יתרה לגמל, פשוט הם חיים עם גמל, ומפה יוצא שהרבה פתגמים הביאו את המשל עם החיה הזאת. אז כאשר היה רואה את הגמל, כאשר הגמל היה רואה את הדבשת שלו, היה בעצם נבהל ושובר את המפרקת, הכוונה היה רואה כמה חסרונות, כאילו לגמל אין גב ישר כמו לסוס, בסדר שסור זה משהו מפואר ויפה, וגמל כאילו הוא היה רואה את הדבשת, היה אומר וואלה איזה מכוער אני, היה נופל ומת. אז אפשר לומר את זה גם בעולם העסקי וגם בעולם הביטחוני, אתם בתפקידים שאתם כרגע משרתים, התפקידים שאתם כרגע עובדים ומוצבים בהם, תחשבו מתי מחר אתם יכולים להשחיל את הפתגם הזה, תנסו אתם ליזום את הסיטואציה, תנסו אתם להתכונן בבית 10-20 פעם על הפתגם, יש לכם את זה עם ניקוד, אתם יכולים לשמוע את ההקלטה שוב, ואני רוצה שאתם מחר בעבודה, לא משנה במה אתם עובדים, תגידו את הפתגם הזה. אם אתם רואים שלא יוצא לכם בשום סיטואציה שאתם יוצרים לומר, תעצרו חבר, תגידו לו, תשמע, למדתי פתגם, הוא הולך ככה. אתם מספרים לו את הפתגם ותרשמו לי בתגובות איך היה, תשתפו לחברים שמתגייסים, אנשים שאוהבים את הערבית, אנשים שרוצים לפתח את הערבית, תצטרפו גם לפרויקט אלפא, מי שרוצה לפרוץ, תקרוץ זכוכית, ואתם תבוא עליכם הברכה וטובה.